שלום לכולן ולכולם, שלום אדרי. שלום אדרי, מה נשמע? מצוין. איזה כיף לנו שאנחנו נפגשות עוד פעם. נכון. מה שלומכם, כולכם? אנחנו בלייב השני בקבוצת תודעה של אהבה המקסימה, ובפרק 23 אצלנו בערוץ. הסרטון הזה יצטרף לערוץ שלנו באהבה גדולה, ואנחנו מדברות על נושא וואו היום. אבל רגע, לפני שאנחנו מתחילות, אני רוצה להודות לכם שאתם שולחים לנו כל מיני שאלות. היום אנחנו נתייחס לכמה שאלות שהתבקשנו לדבר עליהן ולהתייחס אליהן, ובואו נראה מה מבקש לעבור דרכנו. ותכתבו לנו גם תוך כדי, אנחנו נתרגל את איך שעונים נכון, לראות את התשובות שלכם, את השאלות שלכם, לענות. אנחנו נתרגל, נכון. נזרום יחד איתכם ואיתכן. אז אפשר, וואו, איזה תרועה. הייתה תרועה מבחוץ לכבוד הנושא המדהים שאנחנו הולכות להעלות פה. אנחנו הולכות לדבר על למה אני מייצרת דרמה בחיים כחלק מתהליך התפתחות, או כאישור שאני עוברת תהליך התפתחות. למה אני צריכה שזה יקרה בדרמה? נכון. איך זה עלה לך בכלל אדם? אני שמה לב בתהליך, זאת אומרת, שמתי לב בתהליך של ההתפתחות שלי בחיים, שכל פעם אחרי איזשהו משבר גדול או דרמה גדולה שהתרחשה בחיים, נוצרה למידה מאוד מאוד עמוקה והתפתחות מאוד מאוד עמוקה. ולאט לאט עם הזמן התחלתי לשאול את עצמי, למה אני צריכה את הדרמה הזאת בכלל? למה אני צריכה את הסבל הזה כדי להתפתח? למה אני צריכה שיגיע משבר שיפיל אותי מהרגליים כדי להשתנות ולהתפתח ולהתקדם? ואז התחלתי לבחון את העניין הזה מסביבי, עם המטופלים שלי ועם הסביבה הקרובה והיותר רחוקה. וקלטתי שזה איזשהו דפוס אנושי שקורה. את מתחברת לזה? אני מתחברת לזה, בטח. אני קודם כל חושבת ובכוונה הצגתי את זה בצורה כזאת. אפשר לשאול למה אני נכנסת לדרמות, או למה הדברים קורים לי, ואפשר לשאול למה אני מייצרת את זה, מה זה נותן לי? אז אני יותר במקום שלוקח אחריות ושואל, למה אני מייצרת דרמה? נכון. איפה הדרמה מסמנת לי הצלחה? איפה הדרמה מסמנת לי אבן דרך? מה היא יוצרת אצלי כדי שאני אדע? אני נזהרת לא לתת כאן כל מיני השערות, אז אני לא לרוץ קדימה, כמו שאת אומרת לי תמיד לא לרוץ קדימה. אבל אני מציעה שנסתכל שנייה על ההיסטוריה שלנו, על המקורות. בתת ההילינג, ואני בטוחה שגם ברפואה הסינית, מסתכלים לא רק על הכאן ועכשיו, אלא על מה יצר אותנו. אנחנו מכלול של המון דברים. אנחנו מכלול של ההיסטוריה שלנו, של העתיד שלנו, של המשפחה שלנו, של השבט שלנו, של הקהילה שלנו וכו' וכו'. ואם אנחנו מסתכלות אחורה על מה יצר, איפה דרמה נתנה חותמת או תוקף לשינוי מאוד גדול שקרה, אנחנו יכולות לראות את יציאת מצרים, שרק שהים נפתח והיה שם איזה משהו שאפילו קשה להסביר אותו מדעית, והים נפתח וכולם עברו ואלה טבעו ואלה ממש היה שם תיאור מאוד, מאוד יפה של כל העניין. רק אז היה שינוי. זאת אומרת, הדרמה יצרה מצב שכשעברנו את הים לא יכולנו כבר לחזור אחורה. אי אפשר להתחרט, אין חרטות. אבל זה היה מין מצב שכאילו כבר זה היה בלתי נסבל העבדות הזאת, ודחפו אותנו. זאת אומרת, הם כאילו באישון לילה היו צריכים לאסוף את הפקלאות, את כל העם, את הכל, ולרוץ ולברוח ולא להסתכל אחורה. ועדיין, כן. הם הסתכלו אחורה. הם הסתכלו אחורה ורצו לחזור אפילו למקום שלא היה להם טוב, כי הוא היה מוכר. הכל רק לא להשתנות. נכון. זאת אומרת, מגיעים לדקה 99 וגם אז מתלבטים, אולי בכל זאת נחזור לסיר הבשר, אולי בכל זאת נחזור למקום שלא היה לנו טוב בו, אבל הוא היה מוכר.
ואני שואלת, באמת שאלה, האם זאת הדרך היחידה להתפתח בעולם? ויש לי גם תשובה. זאת שאלה, אבל יש לי גם תשובה, לא. יופי. אני מסכימה איתך שלא, אני מסכימה איתך שגם אפשר לראות על מה זה נשען. כי זה מעניין מאוד לראות על מה זה נשען, להסתכל ככה, להתבונן מה בונה אותנו בעצם. עכשיו, באמת יציאת מצרים לא הייתה הדבר היחיד, אם אנחנו חושבים על זה, המון דברים הגדירו אותנו, אני מדברת על העם שלנו, תראי את מדינת ישראל, איך מדינת ישראל קמה? איך היא קמה? מתוך מצוקה מאוד גדולה שכבר לא רצו אותנו בשום מקום אחר בעולם, כבר גמרו אותנו מכל הכיוונים ובאנו ולקחנו את הזכות שלנו. נכון. אוקיי? פשוט דרשנו אותה, השתלטנו ועשינו כל מיני דברים. הייתה דרמה מאוד גדולה, וגם הייתה דרמה מאוד גדולה באמת באותה תקופה. נכון. ועברנו את השינוי. אז למה אנחנו צריכים... קיבלנו שוב תוקף. נכון. אז למה אנחנו צריכות את כל הדרמה הזאת? נכון. כי אנחנו מקבלות איזשהו תוקף לדבר, וגם לא חייבות להסתכל, זאת אומרת, אם משהו יקרה לנו, לא נוכל כבר להסתכל אחורה. אפילו אם נסתכל בגעגועים, כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל. כן. אני רוצה לספר לך משהו. כן. אני לאחרונה שומעת, מקשיבה לסדרת הרצאות בנושא של בודהיזם. ובבודהיזם עולים כל מיני רעיונות מאוד מעניינים, לגבי המהות שלנו ומי אנחנו בכל רגע ומה אנחנו. ובעצם אחד הנזירים שם הוצגה התיאוריה שהוא העלה, תמיד מעלים כל מיני שאלות מאוד פתוחות ומאוד מאוד רחבות, ובעצם הוא שאל האם אנחנו עכשיו מה שהיינו לפני רגע. בעצם הם אומרים שמי שאנחנו עכשיו חייב למות בשביל שהזרע חייב למות כדי שהשתיל יפרח, למות לא מוות פיזי ודרמטי, אלא מוות... לסיים את הפוטנציאל שלו. כן. זאת אומרת, הוא סיים את התפקיד שלו כדי להתפתח. כזרע. כן. כדי שהנבט ינבוט, והנבט חייב למות כדי שהפרח יפרח וכו' וכו'. ושזה לא באמת מפסיק אף פעם, אלא פשוט משנה ייעוד, משנה צורה, משנה תפקוד, משנה מטרה. נכון. הטבע עושה את זה בלי דרמות גדולות בעצם. מדהים. אבל הטבע גם זקוק לדרמות גדולות לפעמים. כי כדי שיער חדש יצמח, יער קודם חייב להישרף. כן? כן. כדי שעצים, הטבע מייצר שריפות. כדי שעצים מסוימים, כדי שזרעים מסוימים ינעצו באדמה, לפעמים חייבת לקרות שריפה. אז זה אולי קטע של איזון. זאת אומרת, יש כל הזמן סוג של איזון. נכון. המילה למות היא נורא מכווצת אותנו. נכון. יש לנו פחד מהמוות. נכון. אבל זה נכון מה שאת אומרת, ואני מתחברת לזה מאוד, כי כדי להתקדם הלאה בחיים, אנחנו לפעמים צריכים להשאיר דברים מסוימים מאחור, להשליך אותם. אנחנו עכשיו כבר לא כשלמדתי משהו חדש, הנה אחרי הסרטון שלי איתך, אני כבר לא יוצאת מהבית שלך כמו שנכנסתי אליו. אני אצא אחרת. נכון. הדר שלפני שעה תפסיק להתקיים, יש הדר אחרת. מקסים. אם תספרי לי איזושהי תובנה או מחשבה שלך, ואני אאמץ אותה, אני כבר יוצאת אחרת מפה. אז למה זה כל כך מפחיד אותנו, השינוי הזה? למה זה כל כך מפחיד אותנו? במה אנחנו נאחזים? אני יכולה להגיד לך שבהתפתחות שלי, באיזשהו שלב הבנתי שאני יוצרת דרמות, הבנתי את הקשר בין יצירת הדרמות להתפתחות שלי, ולחשיבה שאם תהיה פה דרמה, אז אחרי הדרמה תהיה התמוטטות, פירוק, ואז בנייה מחדש של העצמי שלי, שהוא במקום אחר יותר. נגיד אם אנחנו מסתכלים, נעים בספירלה, אני כל פעם עולה ומתפתחת, אבל פתאום הבנתי שאני לא מעוניינת לעשות את זה יותר דרך דרמות, ואז ברגע ששיניתי את החשיבה הזאת, הפסקתי לייצר דרמות או למשוך דרמות, או שמיד זיהיתי שוואי, אני הולכת להיות פה דרמה, ואני לא משחקת במשחק הזה. נהדר. זה לא חלק מתוך דרמה. אז קרה, בשונה מפעמים אחרות. אז פה נכנסת מניפולציה. דווקא על זה רצינו לדבר. בעיקרון בכלל רצינו לדבר על מניפולציות. כן,
ואז דייקנו את זה יותר. כן, אז אני אגיד לך מה אני חושבת רגע, איך זה מתקשר בעצם למניפולציה. זה סוג של, אני יצרתי מניפולציה על המציאות שלי, כדי לאלץ את עצמי להתפתח. זה הכל אחריות שלי. כן. גם אם בן אדם בא ועושה מניפולציה מולי, עצם זה שהוא מצליח לתפעל אותי, זה אחריות שלי. מה זאת מניפולציה? מניפולציה זאת בעצם דרך לתמרן, או דרך, כי זה תחפושת לשליטה. אוקיי. את זוכרת שדיברנו בסרטון הקודם שלנו על השלב הילדי שלנו, על השלב המבוגר שלנו ועל השלב הסייג'י שהוא השלב כן, הבוגר? כן. מי משתמש במניפולציות משלושתם? הילדי? לדעתך. ברור, הילדי לגמרי. ולפעמים גם המבוגר קצת. יכול להיות. אבל המבוגר משתמש בהם, הוא שולט בהם יותר, והילד מנסה אותם יותר, אני חושבת. ככה זה, אבל הילד, ועוד איך הילד. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על ילדים, אז המילה מניפולציה היא בתחושה שלי היא קצת גדולה עליהם. זאת אומרת, הם לא, במניפולציה יש איזה הקשר של תחמנות, של רוע אפילו, של נעשה הכל כדי שמשהו יקרה, אבל זה לא תמיד בא מהמקום הזה. אבל זאת יותר פרשנות שלנו. נכון. אז התמרון הזה, לנהוג משהו מלשון הגל, המקום שאני רוצה שהוא ילך אליו, לנהוג את האוטו שלי, את האוטו של החיים שלי למקום, את הרכב של החיים שלי למקום שאני רוצה שהוא יגיע אליו. אבל בכוח, ולא ברכות ובזרימה ובככה סינרגיה עם כל מה שקיים, זה דורש ממני המון מאמץ. ומה מעורר את הצורך לעשות את זה בעצם? לעשות מניפולציה. אנחנו הרי משלמים מחיר מאוד גבוה הרבה פעמים, אם אנחנו עושים מניפולציה, אם אנחנו מתמרנים מישהו לעשות מה שאנחנו רוצים. למה לנו? מה קורה שם שיוצר את המניפולציה? אני חושבת שזה כל הזמן העניין הזה של רצון לשלוט בדברים, כדי שהכל יהיה בטוח ומוכר וידוע. הכל רק כדי לא להגיע למצב של אי ודאות, כי אי ודאות זה מוות. אי ודאות זה סוג של מוות. זאת אומרת, בפרשנות של הרבה אנשים, אז אנחנו נשלוט במצב, אנחנו נתכנן, ואנחנו נהיה מדויקים, ואנחנו נשלוט בכל הפרטים, ואם יגיע משהו שהוא לא צפוי, אנחנו אבודים. אנחנו אבודים. ואני אומרת שברגע שלומדים להסתכל על הדברים מנקודת מבט גבוהה יותר, מהנקודת מבט הסייג'ית הזאת יותר, אז קודם כל מבינים שאנחנו לא יכולים לשלוט בכלום. אנחנו גם מבינים שאנחנו לא נמצאים אף פעם באי ודאות. אי ודאות היא תמיד נמצאת בעתיד. בהווה אנחנו תמיד נמצאים בוודאות. אולי ודאות לא מוכרת, אבל אנחנו תמיד בוודאות. נכון, נכון, זה יפה. ובעצם מה שאני שומעת ממה שאת אומרת, שבעצם פחד מניע אותנו. פחד ממה שעלול לקרות. נכון. שעלול לקרות מהמחשבות שלנו, מהעבר שלנו, מהנקודת מבט הנוכחית שלנו. מעולם המושגים שלנו. נכון. זאת אומרת, מניפולציה זה ניסיון לתמרן את המציאות למה שאני כבר מכירה. בכוח. בכוח. בשליטה. מה עושים עם כל זה? קודם כל, אם נחזור רגע להתחלה, אני חושבת שזאת הבנה ותובנה מאוד מאוד חשובה. הדיוק הזה של אני רוצה להתפתח בחיים, להתפתח רוחנית, להתפתח בכל תחומי החיים שלי, מתוך התפתחות של טבעית, כמו שהטבע מתפתח, כמו מה שאת הגדרת והסברת מאוד מאוד יפה של שהנבט מסיים את תפקידו, השלב הבא בהתפתחות של הפרח נכנס לפעולה, שזה נגיד הגבעול. אם הוא לא יסיים להיות נבט, הוא לעולם לא יהיה גבעול. נכון, נכון, אבל הם פשוט, זאת אומרת, השלמה. הם בדיוק, הם משלימים, התהליכים משלימים אחד את השני. בוא נוריד את זה רגע לקרקע. כן.
נגיד, ואני נמצאת, לא אני, כי אני כבר לא שם, אבל מישהי נמצאת במערכת... מישהי שקוראים לה הדר, לא, אבל היא לא אנחנו. לא, מישהי שהיא לא הדר. לא הדר. לא הדר. נגיד, רוחמה. רוחמה? לא יודעת מאיפה. נעים מאוד. אז לא רוחמה, מישהי אחרת. נמצאת במערכת יחסים של המון שנים, בזוגיות של המון שנים. והזוגיות הזאת כבר לא ממלאת את תפקידה ויעודה עבורה. זאת אומרת שהיא כבר מרגישה שבאיזשהו מקום הזוגיות הזאת מיצתה את ההתפתחות שלה. כן. עכשיו זה נורא קשה לזהות את זה, אבל זה גם מאוד קל, כי אם מסתכלים רגע פנימה, מבינים שזה כבר לא זה. אבל אין שם דרמה, זאת אומרת, זה לא שזו זוגיות עם אלימות, זאת לא זוגיות של לא אלימות פיזית, לא אלימות מילולית, לא אלימות כלכלית, אין שם שום דרמה, אין סבל תאומי שמישהו מייצר בכוונה עבורה אחרת. נכון. הכל בסדר, הכל על מי מנוחות, ובכל זאת היא לא מרגישה שייכת שם, היא כבר לא מרגישה שהיא מתפתחת שם. זה העניין. שאנחנו באנו לפה בתור נשמות להתפתח בגוף האנושי הזה. ואם אין התפתחות יש מוות. אבל אנשים משמרים את הדבר הזה. אז האישה הזאת, שאני לא יודעת איך קוראים לה, מזהה את זה. אבל היא מרגישה שהיא לא יכולה לעשות את השינוי הזה. למה? כי הכל בסדר על פניו, אז למה להשתנות? כי מה היא תאבד אם היא תוותר על זה? היא תאבד נוחות, היא תאבד את המוכר ואת הידוע, היא גם לא תוכל להסביר את עצמה לעולם, כי אם נגיד 25 שנה נשואים ועכשיו יש כבר נכדים, אוקיי? מה היא תבוא ותגיד לילדים? אני לא מרגישה בנוח מה היא יכולה לבוא ולהגיד? אין פה שום דרמה. אבל העניין הוא כזה, שאם את מרגישה בתוך תוכך, שהמערכת יחסים הספציפית הזאת, אנחנו חוזרות לדוגמה הזאת, כבר לא גורמת לך להתפתח. היא אפילו עוצרת אותך באיזשהו מקום, אפילו אולי מרדימה אותך. אם את לא תזוזי, היקום יזיז אותך, וזה מה שאנחנו רואים, זה מה שאני רואה בקליניקה. מה אני רואה בקליניקה? אני רואה אנשים שהגוף שלהם מתחיל לתקוף את עצמו כדי שהם יתעוררו. וכשאת יושבת ברגע, בשקט, עם המחטים עלייך, ושואלת את השאלה הפשוטה, הם מיד יודעים מה הם צריכים לשנות, וממתי הם צריכים לשנות את זה, ואז הם גם מבינים כמה זמן הם מתבחבשים בתוך איך נקרא לזה, דשדוש במקום, במקום לקחת את עצמם ולהתפתח לשלב הבא בצורה טבעית, ולא מתוך דרמה. אני מרגישה שאפשר להסתכל על זה ממקום קצת יותר רחב אפילו. אני מסכימה איתך מאוד, שהתנועה, לזוז מההסתובבות הזאת, מהאדווה הזאת, זה אפילו לא אדווה, כי האדווה מתפזרת, זה מערבולת כזאת שאני נמצאת בה, וכל מה שהיא עושה היא מושכת אותי למטה. אם התחושה היא שהיא מושכת אותי למטה, כנראה שאני לא מייצרת שם כלום, אני נמנעת ואני בפחד ובכאב אני נמשכת למטה. אבל הרבה פעמים, אני מאתגרת אותך פה, גם כשאנחנו עושים שינוי, אם הוא בא רק מהמקום של לשנות את התפאורה שלנו, לשנות את החיצוני שלנו, להאשים את האחר בזה שלנו לא טוב, אנחנו ניצור לעצמנו את המציאות הזאת בעוד מקום. נכון. בזוגיות הבאה, או בעבודה הבאה, או בעיסוק הבא, או מה שזה לא יהיה, בחוג הבא. נכון. וזה נופל על תמיד המטפלים שלי לא מצליחים לטפל בי, ותמיד אף אחד לא מבין אותי, או... זאת אומרת, את אומרת שזה לא חיצוני, זה קודם כל פנימי. אז לא רוחמה, יושבת עם המחטים, שוכבת עם המחטים אצלך, ומסתכלת לתוך עצמה. אם היא תצליח לזהות ולהסתכל בעיניים למה שבאמת מפחיד אותה, מי היא תהפוך להיות אם היא תשתנה, ולמה היא זקוקה באמת, מה החמצן הזה שכשהיא תנשום יעשה אדוות במקום מערבולת. עכשיו אני מדברת קצת גבוה, אבל זה
תקשיבי, כשאני מספרת פה משהו מאוד אישי, אני מקווה שזה בסדר, מבחינת המשתתפים. כשהתחלתי ללמוד לימודי רוח, בהתחלה זה היה, טוב, תלכי לקורס הזה מצד המשפחה שלי, כן. לא משנה שמות, ולאט לאט, אבל משהו קורה לך, אנחנו קצת חוששים, ואחר כך, וואו, אם תשתני לנו יותר מדי, את עלולה להתרחק ולהיעלם לנו ממש. נכון. ובאמת היו את השיחות האלה. עכשיו, אני לא באמת יכולה להבטיח שאני לא אבחר בדרכים אחרות יום אחד בחיים. כמו שאני לא אאלץ אף פעם את בני המשפחה שלי לבחור רק בדרכים שאני רוצה שהם יבחרו בשביל עצמם. כן. אבל מצד שני, אם שנייה נושמים, רואים שאני, אצלי, לא הייתה להם ברירה, לנשום או להזמין פיצה ולהעביר את הזמן עד שאני חוזרת מהקורס. הם ראו שגם דברים טובים מגיעים עם זה, ולא רק הפחד שדיבר בראש. כן. וכשהם ראו שדברים טובים מגיעים עם זה, שזה באמת אני לא נמצאת מרוכזת בעצמי, ובכמה לא טוב לי, ובעבודה נהיה לי יותר טוב. ובקליניקה, נהייתה לי קליניקה, אני התחלתי לדבר אחרת, ומעגל החברות והחברים שלי התרחב וכולי וכולי וכולי. ומשהו, והילדים שלי התחילו לדבר רגש. ולא רק את מה שהם אמורים לדבר בכל גיל. כן. הם לא אמורים לבעוט בי בגיל ההתבגרות, הם יכולים. אבל הם לא חייבים לעשות את זה. כן. הם יכולים גם להגיד איך הם מרגישים ולאוורר את חלק מהבעיטות שהם אמורים לעשות. כן. אז מה שאני מנסה להגיד זה כשמישהו, שאדם מרגיש שהוא באמת במערבולת שמושכת אותו למטה, אם תסתכלו רגע ותראו מה הדבר הזה שבאמת נותן לכם חמצן, ותסתכלו על עצמכם באותו רגע, תאהבו את עצמכם ותסתכלו על עצמכם באמת באהבה והערכה רבה, הסביבה בסופו של דבר תצא נזכרת. נכון. גם. אבל היא לא הדבר הראשון, היא לא בסדר העדיפויות, הראשונה בסדר העדיפויות. את שאלת מקודם מה זה הדבר הזה, החמצן הזה שאנחנו צריכות כדי להתמיד בשינוי שהנשמה שלנו קוראת כן. אליו. אז זה באמת אמונה וביטחון עצמי לדעתי. זאת אומרת, את היית אמיצה, אוקיי? כי המניפולציות הן לא תמיד חייבות לבוא מרשעות. הן באות מרצון אפילו של הקרובים אלינו ביותר, להשאיר אותנו כמו שהם מכירים אותנו. נכון. וזה המקומות שהרבה אנשים נופלים בהם. המניפולציות, הרבה אנשים בדרך שלהם או בדרך הרוחנית שלהם, כי אנחנו התכנסנו לשם הרוח, הם נעצרים במניפולציות האלה. זה מרפא את ידיהם, ואת התגברת. גם אני התגברתי. ברגע שאת מתגברת ויש לך אמונה בעצמך ובדרך שלך, ואת גם הולכת בביטחון ובידיעה של אתם גם תצאו נזכרים מהשינוי שלי, ואתם בסוף תבואו איתי. אם תבחרו, אתם תוכלו לצאת נזכרים. נכון, אוקיי. אז אם תבחרו, אתם תוכלו לצאת נזכרים מהסיפור הזה. אבל אם יש לך אמונה בדרך שאת עושה, ואת יודעת שאת מובילה קודם כל את עצמך לטוב, ואין מצב שכשאת תובילי את עצמך לטוב, מי שמסביבך לא יהיה בטוב הזה גם. אין מצב שאני אפגע במישהו מתוך זה. נכון, אבל אני חושבת שזה סימן, אחד הסימנים שעכשיו זה מתבהר לי בתוך כדי השיחה, כן. אחד הסימנים שלי להתפתחויות שלי זה כשמתחילות מניפולציות. שם אני יודעת שיש פה עניין, שאני מתפתחת וכנראה שיש פה איזושהי משוכה קטנה שאני צריכה לעבור אותה. אז אם אני חוזרת לדרמה הגדולה שחייבת להיות כששינוי קורה, אפילו, אני אגיד משהו קטן, אבל אני אחזור לזה, בתטא הילינג יש ממש תיאור של, כשאנחנו עוברים למדרגה רוחנית יותר גבוהה, אנחנו חווים מוות קטן זה נקרא. זה כמו שאנחנו בשינה חווים אנחנו באיזושהי שינה שאנחנו מרגישים שאנחנו קמים זכותים לגמרי אחר כך, אז כנראה שעברנו איזה משהו ביקום אחר או במימד אחר באותו לילה. ואנחנו נמצאים, עכשיו, אני באמת, עם כל הכבוד לשיטה הנהדרת שלמדתי ואני עוסקת בה, אני חושבת שהכל זה עניין של אמונה. שלא חייבים את זה. ששינוי, אם אנחנו משחררים את המקום של הדרמה ויודעים
אומרת, מלמדים את עצמנו ששינוי, מסתכלים באמת על החיים שעברנו, כל אחד על החיים שהוא עבר, וצובעים את השינויים שקרו, כמו הזרע שהפך, כמו הנבט שהפך לשתיל שהפך לפרח, ככה, שהם קרו תוך כדי זרימה, אנחנו יודעים שגם יודעים ויודעות שאפשר לעשות את זה גם בתנועה. וכשאפשר לעשות את זה בתנועה, אפשר עוד. ואז מזהים את המערבולת ושואלים, אני יכולה לעשות את זה עכשיו עם דרמה, אבל יש לי גם דרך אחרת. ואז הדרך האחרת, אם אנחנו נשאל את עצמנו באותו רגע שאלה כזאת, הדרך האחרת פתאום תתבהר לנו. כן. עכשיו, כשאני רציתי לחזור לדרמה, מה שמדהים בדרמה זה שתמיד יש לה שליחים. זאת אומרת, אם חשוב לי לייצר דרמה, כי חשוב לי כבר, אני לא יכולה להישאר במקום שאני נמצאת בו, ואני חייבת עכשיו לייצר את הדרמה כדי להתקדם קדימה, פתאום יגיעו לי מלא עוזרים. יבואו לחגוג איתך. שהם יעשו לי כאילו את המניפולציות, כן. בשבילי. כן. את מכירה את זה? כן, אני מכירה את זה. אני מכירה את זה, אבל אני לא רוצה לדבר על המסביבים. אני רוצה בעצם לזקק את השיחה הזאת למשהו מאוד מאוד מדויק, ושאנשים יוכלו לצאת גם ממשהו. קודם כל, העניין הזה של רגע לזהות באיזה דרמות אני משתמשת כדי להתפתח. אם זו דרמה של כאבי ראש אגב, מיגרנות, סוג של דרמה, לגמרי. נכון? לגמרי. יש הרבה אנשים... הדרמה האישית שלי, בעבר. בעבר, לפני שעשינו את ההתקדמות. אז יש כאלה שדרמה של מיגרנה, לפני כל שינוי קטן שקורה בחיים, פתאום צפה המיגרנה הזאת, משתקת אותן, סוג של דרמה. סוג של דרמה. סוג של דרמה. אז לזהות. יש כאלה שזה לא דרמה דרך הגוף, אלא אולי זה יכול להיות בלבול מנטלי פתאום, סחרחורות. בעצם אני לא יודעת לתת דרמות אחרות, כי אני בעיקר מדברת את מה שאני רואה וחובה בקליניקה. אז יש הרבה דרכים ליצור דרמות כדי להתמודד עם השינויים שמגיעים, או עם השינויים שאנחנו רוצים בעצם להתפתח אליהם. וברגע שאתם מזהים, אתן מזהות את הדרמה הזאת, אז זה יהיה לכם הרבה יותר קל לראות איך אתם משתמשות בזה כל פעם. וברגע שאתם כבר מזהות ומזהים את הדרמה הזאת, אתם כבר מבינים על מה זה יושב. ואז אפשר לשנות את ההתייחסות לעניין הזה. זאת אומרת, אני חושבת שהגוף תמיד רוצה, הוא תמיד בא לטובתנו, הוא תמיד בא לעזור לנו להתאזן, והוא משתמש בכל מיני קולות פנימיים כדי לעורר אותנו. יש כאלה שהדרמה שלהם תהיה בכתף, יש כאלה שהדרמה שלהם תהיה בדפיקות לב מואצות, יש כאלה שזה בעיות עיכול, יש כאלה שזה מיגרנות, יש כאלה שזה כאבי גב. זה סוג של סימן שאתם יכולים להשתמש בו בתור ידיד ולא בתור אויב. לא להגיד לעצמכם, עוד פעם המיגרנה הזאת, אלא רגע, למה עכשיו את מופיעה? איזה דרמה קורית פה? ממה אני מנסה להתחמק? מהמם. כן. ודרמה, מהדרמות הקשות ביותר, שלא זכו להקשבה, לא של מי שחווה אותן, ואולי מי שחווה אותן לא הצליח למצוא הקשבה אצל הסביבה, הופכות לכרוניות לפעמים. נכון. והפתרון לפעמים, תדעו לכם, זה נראה שדברים שהם עתיקים ואנחנו סוחבים אותם הרבה שנים, מיגרנות לדוגמה. או בלתי פתירים. הם בלתי פתירים, וזה לפעמים יושב על איזושהי אמונה קטנה או חיבור מקולקל כזה, שזה יותר התחום שלך, הדרי. אפשר לשנות את זה בטיפול אחד, רגע לפרק או לנתק את החיבור המקולקל הזה, ומיד הסימפטום הזה, החיצוני, נעלם. נכון, ולהבין איפה הפחד שלנו, על מה הפחד שלנו יושב. לפעמים הפחד שלנו הוא כבר לא משהו שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתו, נכון. זה משהו שלא היינו מסוגלות להתמודד איתו בגיל 5, אבל היום ועוד איך אנחנו יכולות. נכון, אנחנו כבר גדולות. אז שווה מה זה גדולות? ושווה להתמודד עם זה, כי הרבה פעמים זה ממש כיף. זה ממש כיף. נכון. תראי כמה צופים בנו. כמה? איזה כיף. וואו, שלום לכם. לא שמתי לב שבאתם. ברוכים הבאים. אז נסכם לנו קצת? אנחנו נסכם, ואם יעלו שאלות, אז אנחנו מבטיחות לענות עליהן בהמשך, אחרי השידור.
אחרי הסרטון. ותודה רבה לכן, השיחה הייתה ממש כיפית. רגע, אבל אני רוצה לסכם. ברור. אני רוצה להגיד שיש משפט כזה שאומר שהדבר הכי קבוע בחיים הוא השינוי. זאת אומרת, זה הדבר שאנחנו יכולים הכי לסמוך עליו, שיהיה שינוי. שינוי מגיע בכל רגע ורגע. אפילו הגוף שלנו מתחדש כל 72 שעות. נכון. משהו כזה, התאים מתים ומתפתחים חדשים. מתים ומתפתחים. זאת אומרת, אנחנו בתור בני אדם, כל כמה ימים אנחנו בני אדם חדשים לגמרי. כל הזמן יש לנו הזדמנות חוזרת ונשנית להשתנות ולהתפתח. אז בואו ננסה ביחד מהלייב הזה, מהשיחה הזאת, לבחור בהתפתחות ובשינוי טבעיים, מתוך מקום שהוא טבעי ומתפתח ונעים ונחמד, ולא מתוך דרמה. מעולה. אני לא בטוחה שיש לי הרבה מה להוסיף. הייתי רוצה שבגלל שסביב המילה שינוי יש המון אמונות, ובאמת הרבה פחד, הרבה פעמים. אז למרות שאנחנו יכולים להתרגש לקראת שינוי, אני נורא מתרגש לקראת טיולים או לקראת טיסה לחול, ולילה לפני כן מתהפכת לי הבטן, לא משנה כמה זה מרגש. אני מתרגשת לפני לייבים. גם אני. והייתי רוצה שנחליף במונחים שלנו את המילה שינוי למילה התמרה. מלשון תמיר. יפה. ואנחנו תמיד צומחים מתוך שינוי, זאת אומרת מתוך התמרה. אז מה קורה לי עכשיו? קורית לי התמרה. זאת אומרת, אני נשארת אני. בבסיס, באטום הבסיסי אני נשארת אני. פשוט גדלה. מתפתחת. נהיית גבוהה יותר. או טובה יותר לעצמי, וטובה יותר לסביבה. מדהים. אני ממש סקרנית לשמוע מה זה מעלה אצלכם. אז נשמח שתכתבו לנו בפרטי, בדף, איפה שתרצו. אנחנו נראה ונענה בשמחה. אז רק נזכיר שאנחנו הדר צחר והדר סיני מעושות רוח. יש לנו ערוץ ביוטיוב, שאתם מוזמנים לבוא ולשמוע עוד סרטונים שלנו. אנחנו נפגשות כאן כל יום שלישי בקבוצת תודעה של אהבה, בשעה 7. ותשלחו לנו שאלות, רעיונות, כל דבר, תהיו איתנו בקשר, כי זה הכי כיף להתפתח ביחד. את השיחה הזאת יצרנו מתוך פנייה של צופה קבועה ומקסימה. ששאלה אותנו שאלות שמהן התחלנו להתפתח, אז תאהבו את עצמכם. כן. תאהבו את עצמכם, ונתראה פה בשבוע הבא. תודה רבה לכל מי שהצטרפו אלינו. תודה, לילה טוב.